אז היי וזה, מה קורה? למי שלא מכירה אותי, אני לי, נעים מאוד. אני משחקת עם איפור, היום אני קצת אדבר על איפור, אבל את הלוק הזה כבר צילמתי ואני אעלה אותו בקרוב, אז אם מעניין אתכם לראות איך עשיתי אותו, פשוט תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון ותראו מתי אני מעלה את הסרטונים. אבל כרגע אני רוצה לדבר על הפלטה שבה השתמשתי כדי לעשות את הלוק הזה. זו הפלטה הזאת. הבית שלה, כאילו הפלסטיק עצמו, הוא היה המודרן מט של BH Cosmetics. מה שעשיתי בפועל היה להוציא את כל הצלליות, ואז נשאר לי הפלסטיק הזה שדי קשה לפתוח אותו, וזה דווקא מה שמשך אותי בלשמור אותה, כי היא ממש ממש כזה יציבה, כאילו זה פלסטיק קשיח, אני יכולה לראות מבחוץ מה יש בפנים, והיא לא נפתחת בקלות, אז חשבתי שאני אוכל לקחת אותה איתי כשאני מטיילת בעולם וצריכה את כל האיפור שלי איתי כל הזמן. אז מה שעשיתי היה לקחתי דף מגנט שקניתי בחנות יצירה וגזרתי את זה לפי הגודל והדבקתי את זה בתחתית, ועכשיו אני יכולה למגנט אליה מה שאני רוצה בעצם. לראיה, וואלה. אז מה שהתחיל את כל הטירוף הזה היה קודם כל שהייתה לי את הפלטה הריקה הזאת שידעתי בוודאות שאני רוצה להשתמש בה, גם אמרתי בסרטון ההוא. ודבר שני, שנשבר לי הברונזר. בעצם הוא כאילו נפל על הרצפה. למזלי הברונזר עצמו בקושי הוא רק נסדק, אבל האריזה שלו התנפצה לחלוטין. ואני עדיין רוצה להמשיך להשתמש בו, כי זה הברונזר האהוב עליי ולא מוכרים אותו יותר, אז כאילו, וגם יש בו מלא, כאילו עד סוף החיים שלי אני אשתמש בו נראה לי. אז החלטתי שזה יהיה הבית שלו. וברגע שראיתי שיש פה את הברונזר האהוב עליי בעולם כולו, אמרתי, איזה מדהים זה יהיה אם תהיה פלטה אחת עם כל הדברים שאני הכי אוהבת, כל הצלליות, הסמקים והברונזר אין לי פה פודרה, אבל כאילו, אתן מבינות את הקטע. אז זה התחיל מהברונזר, חוץ מזה בואו נעבור על כל מה שיש לי פה ואני טיפה אדבר על למה אני אוהבת כל דבר, ואז תדעו מה הדברים האהובים עליי בעולם ומה לגנוב אם אתן ממש רוצות לפגוע בי. כל ארבעת הסמקים פה הם של מייקאפ גיק. זאת הפורמולה, צמקים האהובה עליי, היא מאוד מאוד עמידה, יש להם מבחר צבעים מטורף, כאילו החל מלבהירות ביותר ולקהות ביותר, הייתי רוצה להאמין, וזה משהו שהוא מאוד כזה, עושה לי את זה בחברה, כשאני בוחרת ממי לקנות, אז אני גם בוחרת בצורה מוסרית, הייתי רוצה להאמין, ואני חושבת שיש משהו קצת גובל בחוסר מוסריות, או בעיוורון חברתי, כאילו לייצר גוונים, שיתאימו רק לבהירות. כי גוונים שמתאימים לקהות, הם לרוב יתאימו גם לבהירות. בואו נודה בזה. אני יכולה לקחת את הצללית החומה הקהה הזאת, וממש ממש בעדינות להשתמש בה כברונזר. אני יכולה. לעומת זאת, מישהי אחרת, מישהי קהה ממני, לא יכולה לקחת את הסומק הזה ולהשתמש בו כסומק. כאילו זה בהיר מגוון האור שלה. כל חברה שמכבדת את עצמה בעיניי, צריכה לפנות כל גווני האור, או לחילופין לגוון אור כהה. זה מרגיש לי הרבה יותר הגיוני מאשר לפנות רק לגוון אור בהיר. אבל זאת אני. בכל אופן, מייקאפ גיק זו חברה מאוד אינקלוסיבית ויש להם באמת גוונים לכולן, ובעיניי זה מקסים, אז אני אוהבת לתמוך בחברות כאלה. אז אלה ארבעת הסמקים שיש לי של מייקאפ גיק. יש לי את רומנס, שהוא קטמטם, הוא מבריק, יש לו ברק, הוא מבריק. רוב הסמקים שאני אוהבת הם מט, ואם אני רוצה כזה מין מראה חי וכאילו משהו זריז, אז אני שמה אותו והוא גם נותן קצת חיים לאור שלי, ואני לא צריכה, אני יכולה לדלג על הילייט. יש לי את סאמר פלינג, שהוא בעצם כתום, הוא הכי כהה מכולם, כמו שאפשר לראות. אני ממש ממש אוהבת אותו בקיץ, בכלל אני חושבת שכתום זה גוון סומק שאני אישית נורא אוהבת והוא מאוד מחמיא לי. יש לי את הסומק הסגול שלי, Secret Admirer, בדיוק צילמתי סרטון לערוץ, לדעתי הוא כבר עלה על לוק סגול והשתמשתי בו, אז אם מעניין אתכם לדעת איך להשתמש בסומק סגול, תסתכלו בסרטון ההוא. ויש לי את ספלבאונד שהוא ורדרד. כשיש לי את ארבעת אלה, אני לא צריכה עוד. יש לי עוד, זה נחמד, אבל אני לא צריכה, כאילו אלה הגוונים שאני הכי אוהבת. בואו נדבר צלליות. יש פה את שתי אלה המרובעות, החרדל והכתום, הן בעצם הגיעו מהפלטה הזאת. זאת ונוס 2 של ליימקריים. אפילו את המראה הוצאתי מהפלטה המסכנה הזאת. היא נראית מרופטת בטירוף, אבל כאילו, זה שהארט שלה יפה, זה לא הצדיק להשאיר את כל הפלטה הענקית הזאת, כשתכלס אני משתמשת בשישה גוונים מתוכה. מדי פעם שלפתי אותה והשתמשתי בחרדל.
או שלפתי אותה והשתמשתי בכחול. אז אמרתי, אוקיי, כאילו, אז אני פשוט אוציא את זה מפה, ואני אסדר לי את זה בצורה שאני אוכל להשתמש בה יחד עם שאר הצלליות הבודדות שלי. הפורמולה מצוינת, הצלליות מאוד מאוד פיגמנטיות, מאוד חמאתיות, ויש פה גם שתי דו-כרומיות שהן מאוד מאוד פיגמנטיות גם, אפילו שהן דו-כרומיות. הוצאתי את החרדל שקוראים לו מסטרד, והוצאתי את הכתום שקוראים לו ג'ם, אפשר לראות, אולי אפשר לראות, שכתבתי מאחורה את השמות, ואז אם אני עושה מדריכים, אז אני עדיין יכולה להגיד לכם באיזה צללית השתמשתי מהפלטה, ואז אם יש לכם אותה, אז אתם יכולות להשתמש בה גם. אז אלה שני הגוונים, ואני באמת משתמשת בהם מלא, כאילו, תמיד הייתי שולפת את הפלטה הזאת, פחות או יותר בשביל שני אלה, אז הם עכשיו גרים כאן. חוץ מליים קיים, יש עוד שתי חברות, יש פה בעצם את קולורפופ ואת מייקאפ גיק. מפתיע, אני יודעת. אז הצלליות של קולורפופ ושל מייקאפ גיק הן קצת שונות. המט של קולורפופ הן יותר רכות, שזה טוב ורע. זה טוב כי אפשר להוציא הרבה פיגמנט בתפיחה 2 של המברשת, הכל כזה יוצא למברשת, אבל זה אומר שיש קצת פולאוט, וזה אומר שהן כאילו טיפונת מתפוררות כזה בתוך הפן, וזה יוצר אולי טיפה בזבוז של חומר, לא ברמה שמטרידה אותי בשום צורה, כי לוקח 400 שנה כאילו לסיים צללית. זה לא מטריד אותי, אבל שתדעו שזה משהו שקורה, וכן יש נשורת על הפנים אם לא נזהרים איתן. המט של מייקאפ גיק הן, הייתי אומרת, טיפה יותר פיגמנטיות, אבל הפורמולה עצמה קצת יותר יבשה. אני חושבת ששתיהן מצוינות, שתי הפורמולות. הצלליות של מייקאפ גיק עולות $6, הצלליות של קולורפופ עכשיו עולות $4. אז זה ממש עניין של העדפה, ובואו ניכנס לגוונים עצמם. אז משום מה, באותו יום כשצילמתי נעלמו לי שני קטעים מאוד חשובים, קטע אחד מהטוטוריאל שבגללו אני לא יכולה להעלות אותו כמו שראיתן, וקטע נוסף זה הקטע שבו אני מדברת על הצלליות הבודדות שיש לי בפלטה, אבל כן נשארו לי הסוואצ'ים, אז חשבתי שאני אקליט את עצמי מדברת עליהם, וזה ייתן אינדיקציה למה בחרתי ולמה ושל איזה חברה כל צללית. אז אני אתחיל עם Let Me Explain, זו אחת הצלליות האהובות עליי של קולורפופ, ואני ממש עובדת עליה קשה, ואני חושבת שזו אולי תהיה הצללית הראשונה שאני אסיים. היא צללית שמפניה, היא נראית כמו שום דבר מיוחד, אבל המרקם שלה כל כך חלק, והיא משתלבת לי על הפנים כהיילייטר, לזווית הפנימית של העין, אני יכולה לשים אותה מעל צללית כדי לגרום לה להיות מבריקה יותר, היא פשוט מולטיטסקרית מהממת. חוץ מזה יש לי את Hear Me Out של קולורפופ, ובכללי אני ממש ממליצה לכל מי שרוצה לבנות לעצמה פלטה של צלליות בודדות, למצוא גוון שהוא זהה או כמעט זהה לגוון האור, זה פשוט משהו שהוא מאוד שימושי כדי גם לקבע פריימר לצלליות וגם לטשטש את הגבולות של הצלליות. ויש לי את Lemon Drop של מייקאפ גיק, זאת צללית צהובה הראשונה שלי לדעתי, ואני מאוד אוהבת אותה כי היא צללית סטנית כזאת, אז היא יכולה לתפקד לי גם כמט, ואני יכולה ממש לשלב אותה בכפל שלי ויחד עם צלליות מט אחרות, ויש לה כן איזושהי הברקה עדינה כזאת שגם כשאני שמה אותה על כל האף-אף אז היא נותנת מימדיות. ויש לי את צ'יקדי של מייקאפ גיק שהיא מושלמת לכפל, לכל מראה חם שאני עושה, זה פשוט מין כתום מושלם שהוא לא עז מדי, אבל הוא כן מאוד כתום. זאת טופ נוטש של קולורפופ, זה פשוט גוון חום חם, יש לו תת גוון יותר כתום כזה, אז זה מעולה לחמם את הכפל, זה לא נוטה אדום מדי, ואני יכולה ממש לבנות אותה ולטשטש אותה מאוד בקלות יחסית לזה שהיא די כהה עליי. זאת קוזמופוליטן של מייקאפ גיק, היא צללית חמה ורדרדה דמדמה כזאתי עם ברק מאוד צהוב זהוב, היא ממש יכולה לשדרג לוקים מאושנים חמים. זאת פופי של מייקאפ גיק, הסוואט שלה הוא לא כזה מרשים, אבל היא פשוט מין אדום כתום קורלי חם שהוא מהמם, אני מאוד נמשכת לצבעים כאלה במיוחד בקיץ, אבל גם לא, כשאני עושה מראות שהם מאוד אדמדמים, היא משתלבת לי מהמם בכל מיני צורות. זאת טסקנסן של מייקאפ גיק שהשתמשתי בה במדריך הראשון ביותר שלי פה בערוץ, שהתאפרתי לערב חג, והיא פשוט מין גוון חום ורוד אדום כזה, מאוד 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 מחמיא בעיניי, ואני משתמשת בה להעמיק את השקע, או בכלל כמראה של צללית אחת, היא פשוט, זה פשוט מין גוון סופר מחמיא, ואני מאוד מתחברת אליה. זאת ביטן של מייקאפ גיק, זאת מין צללית איקונית כזאת, היא פשוט
בורדו עמוק, ממש ממש יפה, מתשתשת מאוד בקלות גם יחסית לכמה שהיא כהה, והיא סופר שימושית אצלי באוסף. זאת ויסטיריה של מייקאפ גיק, זה פשוט לא יכולתי שלא להכניס גוון סגול, סגול זה הצבע האהוב עליי, וזה פשוט מין סגול שהוא רך אבל אפשר לבנות אותו, והיא מהממת בעיניי. זאת מסטרד של ליים קריים מפלטת ונוס 2, גוון חרדלי, אני אישית ממש משתמשת בהמון. אני חושבת שכל אחת צריכה איזשהו גוון חרדלי, במיוחד לעונות הסתיו, אבל לא רק. זאת ג'ם הצללית הכתומה מוונוס 2 של ליים קריים, שגם אותה אני מאוד אוהבת. פשוט כתומה ולא בוהקת. ממש ממש שימושית. זאת unexpected של מייקאפ גיק, שהיא באמת unexpected, היא מין אפור סגול, היא ממש שימושית לכל מיני לוקים יותר קרים שאני עושה, והיא מאוד מאוד מיוחדת בעיניי. זאת צללית שהיא חדשה אצלי באוסף, אבל היא איכשהו ישר הגיעה להולי גרייל, היא גלאס בול של קולורפופ, וזאת דו-כרומית מאוד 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 מבריקה ומאוד מיוחדת, ואני משתמשת ביותר כמין טופקוט, אני שמה אותה מעל צלליות אחרות, והיא פשוט וואו, היא פשוט צללית שנותנת אפקט מדהים. וזאת Game Changer של קולורפופ, זאת צללית ירקרקה, מין חקי כזה, ממש ממש מבריקה, והיא מאוד בהירה, אבל עדיין כן, יש באיזשהו עומק מסוים, לא יודעת, אני ממש אוהבת אותה. זאת טייפון של מייקאפ גיק, היא דו-כרום, והיא לדעתי הדו-כרום הכי מוצלחת של מייקאפ גיק שלי, שהתייצאה לנסות, הדו-כרומיות שלהם הן לא מרשימות בכלל, אבל זאת ספציפית, בנגיעה הכי כלילה, נותנת כל כך הרבה פיגמנט, והיא נורא מיוחדת בעיניי. יש לה גוון ירוק יער, אבל יש לה ברק מאוד זהוב. אני לא יכולה להגיד שאני משתמשת בכל יום, אבל היא ללא ספק אחת הצלליות הכי אהובות עליי באוסף. זאת טים קפטן של קולורפופ, זה פשוט ירוק, עמוק, אידי הפרפרה כזאתי, ואני יכולה לשלב אותה מאוד בקלות עם הרבה לוקים, לא רק לוקים מאוד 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 ירוקים. זאת גודי טו שוז של קולורפופ, זו פשוט צללית שחורה, אפורה, סגולה, מאוד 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 כהה, עם ברק קר כסוף מאוד מאוד מבריק. אני פשוט מאוד אוהבת את האפקט שהיא נותנת. וזאת הצללית השחורה מפלטת המודרן מאטס, של BH Cosmetics, היא בעצם חזרה הביתה, מה שנקרא, היא שחורה לא רעה בכלל, ואני כן מרגישה שבכל פלטת מועדפים, או בפלטה שצריכה להיות מאוד שימושית, גוון בגוון האור וגוון שחור, הם שני must בעיניי, כי זה פשוט מולטיטסקר, אני יכולה לעשות איתה ליינר, אני יכולה לקבע איתה ליינר, ואני יכולה להעמיק איתה את השקע בלי להוסיף צבע, אז מבחינתי שחור זה גוון חובה, וזה שחור לא רע בכלל. אז תודה רבה שצפיתן, אני לא יודעת מה אתן הולכות לראות בזמן שאני אומרת את הדברים האלה, אבל מצטערת על הפשלה, אני שמחה שבכל זאת כן בחרתי לעשות מאמץ ולנסות להעלות את הסרטון הזה כמו שהוא. אני מאוד מקווה שנהנתן, אני צריכה לבדוק מה קורה עם המצלמה שלי, אבל אם נהנתן, תעשו לסרטון הזה לייק, תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון כדי שתראו מתי אני מעלה סרטונים חדשים לערוץ, ונתראה בסרטון הבא. ביי!